אצלי בקליניקה בעצם מגיעים, אני עושה לאישה תשאול מקיף, אנחנו עוברות על כל התופעות שלה, היא יוצאת מאצלי עם תפריט, שמותאם בעצם לגיל המעבר, לכל התופעות שהיא סובלת מהם. היא מקבלת המלצה לצמחי מרפא, לתוספי תזונה, ואז אנחנו עוקבות אחרי שבוע, שבועיים, היא כבר מתחילה להרגיש שיפור. ברגע שהיא מדייקת את התזונה שלה, היא עשתה כבר 70-80% מהתהליך. ואוטומטית הן מתקשרות אליי ואומרות לי, תקשיבי, התחלתי ללכת לספורט, התחלתי ליישם את השינוי בתזונה, אני שותה יותר מים, נעלמו לי גלי החום. והן לא מבינות איזה פלא, איך זה יכול להיות, הרי לא לקחתי הורמונים. הגוף יודע לתקן את עצמו. הקורס בעצם בא להחליף את הטיפול בקליניקה. ארזתי לה את כל הטיפול המלא, כולל תזונה, כולל צמחי מרפא. יש שם ממש הסבר, פרק שלם על מה זה התופעות, איך בעצם אפשר להתמודד איתם, גם השיטה הקונבנציונלית, בעצם הרפואית, מה זה הטיפול אצלי בעצם, השיטה הטבעית. היא מקבלת מענה. אצלי אני מאפשרת לנשים בעצם לפנות אליי עם שאלות ממוקדות בקשר לקורס, ואני מדייקת אותן ועוזרת להם כדי להגיע לתוצאה הטובה ביותר. הן מקבלות בעצם טיפול שלם שעולה אלפי שקלים בקליניקה, בסך הכל בעלות של קורס דיגיטלי שהוא כלום. מחיר של ארוחה בבית קפה.